שלנו עברנו וחווינו. תראו כמה הבלתי צפוי יכול להיות ברגע אחד מציאות של כולנו. ודווקא מה שחוויתם בקורונה במהלך השנה האחרונה, אני חושב שזה הדבר, אם תמצרו את הרגע, זה הדבר שיעצב את האישיות של כל אחת וכל אחד מכם. יש רגעים בחיים שאנחנו לוקחים איתנו הרבה מאוד תובנות. הדברים שמעצבים את האישיות שלנו, שמשנים את החיים שלנו, שמשפיעים יותר מכל על איפה אנחנו נהיה בעתיד, הם דווקא החוויות המעצבות. הן יכולות להיות מאושרות ושמחות, הן יכולות להיות גם לא נעימות ועצובות. אבל הרגעים האלה בחיים שאנחנו נאלצים ברגע אחד להתמודד, לקום ולהבין שאנחנו נמצאים בסיטואציה שונה לחלוטין, וברגע אחד לאסוף את כל תעצומות הנפש שלנו ולהחליט מרגע זה איך מחשבים מסלול מחדש. אתם תחוו הרבה מאוד חוויות בחיים שלכם, במסע הפרטי האישי של כל אחת וכל אחד. אם יש משהו שחשוב לי להעביר אל כל אחת ואחד מכם, זה שלכל אחד יש ייעוד. לכל אחת יש את הדרך שלה למימוש העצמי. במי זה תלוי? זה תלוי אך ורק בכם. אני בטוח שהשתדלתם והתאמצתם והתמסרתם להיות הכי טובים. וזה נכון שמערכת החינוך מקנה ערכים וידע, והמטען הזה שאתם לוקחים איתכם לחיים יחד עם הצידה לדרך, עם הבסיס, עם העוגן הכי חשוב שמקבלים מהבית, מההורים, אני חושב שדווקא ברגע הזה צריכים להגיד תודה מעומק הלב להורים שלכם שנמצאים איתכם כל הזמן, בלי תנאים, באהבה ללא גבולות. וברגע הזה אני רוצה לומר לכם שעם כל מה שלמדתם והשכלתם והרחבתם את הידיעה והדעת, החיים שלכם מתחילים עכשיו. וזה חשוב פחות איזה ציון יהיה לכם בפסיכומטרי. אני לא אומר שלא תתאמצו ותנסו לעשות הכי טוב. תנסו להיות הכי טובים בהכל. אבל חשוב לי שתבינו, המדדים שלפעמים כולנו מקדשים, הם לא ערובה להצלחה בחיים. אם יש ביניכם כל מיני אנשים שיושבים גם בצד הזה וגם בצד הזה, ומרגישים תחושה של פספוס והחמצה, אולי חושבים עמוק עמוק בתוך תוכם שהצלחנו פחות, אנחנו אולי לא מספיק טובים, והציונים שלנו לא בשמיים, אז בגלל זה אנחנו לא נצליח בחיים. אז אני רוצה לומר לכם משהו. כאחד שלא היה אף פעם תלמיד מצטיין, אני לא מתגאה בזה, אני פשוט אומר לכם את העובדות, אני מציין את העובדות. נקודת הפתיחה של כל אחת ואחד מכם הרבה יותר גבוהה מנקודת הפתיחה שלי. כי אני סיימתי עם 12 שנות לימוד ו-0 יחידות בגרות. אבל התחלתי, לא, אני לא גאה בזה. אני לא אומר שזה טוב, אבל אני ברגע אחד בחיים התעוררתי, התנערתי, זרקתי הצידה את החולשות שלי והחלטתי שאני בעצמי אגיע לאן שאני רוצה, ושלאף אחד ולאף אחת יהיו האנשים הכי חשובים, הכי משמעותיים, אין את הזכות להגביל את החלום שלי. והלכתי והתאמצתי והשלמתי בגרות טובה יותר, חלקה טובה פחות. המשכתי ללימודים באוניברסיטה, והלכתי לעשות את הדברים שאני אוהב. הלכתי להיות מאושר בדרכי בדברים שאני טוב בהם. אני טוב באנשים, אני לא טוב במתמטיקה, אני לא טוב בפיזיקה, הפסיכומטר שלי לא הרבה יותר גבוה מהגובה שלי, אבל זה אני. אבל אני טוב בדברים אחרים. פחות ב-IQ, יותר ב-EQ. אני אוהב אנשים, אני מתחבר לאנשים, אני יודע לחייך ולחבק ולאהוב, ולהזיל דמעה שצריך, ואת זה לא מלמדים באף פקולטה הכי יוקרתית בעולם. יש דברים, אם תרצו להיות מפקדות ומפקדים טובים, מנהלות ומנהלים טובים, אם תרצו להיות מנהיגות ומנהיגים, יש דברים שלא מלמדים אותם, הם יוצאים מכאן, מבפנים. קוראים לזה להיות בני אדם.
יש עוצמה בפשטות, יש לכל אחת ואחד מכם ב-DNA שלכם, בניצוץ האישי, את המשהו שמייחד אתכם. אל תגבילו את החלום שלכם. אתם יכולים להיות מה שתרצו. אין אנשים מושלמים בחיים, אין. גם אלה שאתם רואים אותם מבעד למסך, כוכבות וכוכבי קולנוע ומוסיקה ופוליטיקה ומדע, אנשים טובים, הם אנשים שהרחיבו את הידיעה שלהם בתחום מסוים, כי היה חשוב להם, כי הם אוהבים את מה שהם עושים, אבל הם לא מושלמים, וברוך השם שהם לא מושלמים, אוי ואבוי לנו אם אנחנו היינו מושלמים. תודה לאל שאנחנו לא מושלמים. זה שאנחנו לא מושלמים, אנחנו יותר סקרנים. וזה שאנחנו לא מושלמים, אנחנו יודעים להקשיב לאנשים אחרים ולנסות ללמוד מהם. וזה שאנחנו מבינים שאנחנו לא מושלמים, אנחנו מלאי תשוקה לחיים, אנחנו רוצים לעשות עוד דבר ולהיות שותפים לדברים שהם הרבה יותר גדולים מאיתנו עצמנו. אין נוסחה להצלחה בחיים, אנא מכם. אל תנסו להיות חיקוי של אף אחד, תהיו אתם, תעשו את זה בדרך שלכם. אל תפחדו מכישלונות, כי כישלונות מפוארים מובילים להצלחות גדולות. אני לא מאחל לכם כישלונות, אבל רק מי שמנסה כל הזמן, מנסה להגיע לפסגה, מנסה או מנסה לפרוץ דרך, רק האנשים האלה מגיעים. אני נכשלתי המון בחיים שלי, לא הצלחתי בכל דבר, אבל זה לא גרם לי להתייאש. להפך, זה גרם לי לחשוב אחרת. זה נתן לי מוטיבציה להמשיך הלאה בדרך שלי, עוד פעם, להציג רף עוד יותר גבוה, ועוד יותר גבוה, ועוד יותר גבוה. תזכרו תמיד, המבחן הכי חשוב בחייו של כל אדם, כל אדם בעולם, זה לא מבחן הבגרות ולא מבחן הפסיכומטרי, זה מבחן אחד. מבחן הזמן קוראים לו. ומבחן הזמן אומר דבר פשוט. ההורים שלכם, אני בטוח שמבינים קצת יותר מה שאני אומר לכם. תסתכלו עליי, תסתכלו עליי רגע, תפסיקו לפטפט, תסתכלו, תסתכלו. חבר'ה, תסתכלו עליי. אני כבר בן 50. 50. 50, אני... קשה לי להגיד את זה, אבל זאת העובדה. זאת המציאות. ולמה אני אומר לכם את זה? כי אני מסתכל לא במרמור, אני מסתכל בסיפוק על החיים שלי. למה? כי אני לא פספסתי ולא החמצתי הזדמנות אחת. מה שרציתי לעשות, עשיתי. כל רף שהצבתי לעצמי, בקושי, עם הרבה מאוד תעוזה, בשותפות גדולה עם עוד הרבה מאוד אנשים, אבל אני התעקשתי שאני אצליח לעמוד בכל אתגר. לכן יש לי סיפוק מהחיים, לכן אני אדם מאושר. אני רוצה שאתם תהיו אנשים מאושרים בחיים שלכם. תסתכלו על מבחן הזמן, כי עוד שנייה עוברת ועוד דקה, ותכף יחלוף היום הזה, ועוד שבוע, ועוד חודש, ועוד שנה, ובעזרת השם, תלכו לצבא או לשירות הלאומי, ותחזרו ותלכו ללמוד ותקימו משפחה, והזמן יעבור מהר. אני לא רוצה שתגיעו לגיל מסוים, תסתכלו אחורה ותגיד, וואלה, איך החמצנו, איך פספסנו, כל כך רצינו לעשות את זה ואת זה ואת זה, אבל פחדנו והתביישנו, ומה יקרה אם ואם ואם? במנהיגות אין אם, את הזמן אף אחד לא יחזיר לכם בחיים. תהיו אתם, תעשו את זה בדרככם, עם היכולות שלכם, עם הניצוץ שיש בכם. אני מאמין בכם, אני גאה בכם, אני אוהב אתכם. תסתכלו על מדינת ישראל, היא זקוקה לכם, כגודל החלומות שלכם, ככה תיראה המדינה שלנו בעתיד. צאו לשלום, תחזרו לשלום, תתנו נחת וסיפוק להורים שלכם, לתפארת מדינת ישראל. אני לא מגיע לשום פרחים, ואני רוצה להעניק את הפרחים במהלך הקורונה הנוראית הזאת, כי אני אוהב לפגוש אנשים ולחבק אנשים, הקורונה הזאת גמרה לי את הצורה, ואני מת עליכם גם כן, ובמהלך הזום שקיימתי עם בית הספר שלכם, המנהלת ענת והצוות, היה תלמיד אחד שקדן וסקרן ששאל, אני רוצה באמצעותו להעניק פרחים לאמא שלו. יונתן, אתה מרשה לי לתת את הפרחים לאמא שלך? זה מה שאני אעשה. תודה רבה למר רוביק דנילוביץ'.